עוסקים הרבה בשנים האחרונות, בטח בשנה האחרונות, בגיוס חרדים, וגם לאחרונה לצערנו התפרעויות של חרדים, ויש את הכיוון השני, החוזרים בשאלה, היוצאים בשאלה, והשאלה הגדולה היא כמובן כיף התופעה, ואיך זה קורה, ומי עוזר להם. בוקר טוב ליאיר רגב הס, מנכ"ל הלל. בוקר טוב. נזכיר למאזינים מהי עמותת הלל? הלל מסייעת משנת 91, כבר 35 שנים, ליוצאות ויוצאים מהחברה החרדית, להשתלב בחברה החילונית, בחברה הליברלית בישראל. מה המספרים? כמה באמת, אם אפשר לאמוד מספרים, כי חלק אתם מטפלים וחלק זה הערכה, אבל כמה יוצאים בשאלה, אם זו הטרמינולוגיה הנכונה, חוזרים בשאלה? אנחנו מדברים על יוצאי החברה החרדית באופן כללי, מדובר על, קודם כל המספרים עולים, זה צריך לומר, הם עולים בגלל שתי מגמות. מגמה אחת זה הגידול של החברה החרדית, בפרט הגידול של הגילאים הצעירים, והסיבה השנייה היא גם הגידול בשיעור היוצאים. בעצם האחוז היוצאים מכל שנתון גדל גם הוא, ושתי המגמות האלה ביחד מעמיסות בצורה משמעותית, או מביאות הרבה מאוד עבודה בסיוע בשילוב יוצאי החברה החרדית. יש מספרים אבסולוטיים? היום אנחנו מעריכים ש14% מכל שנתון יוצא מהחברה החרדית, מתוכם כמחציתם יגדירו את עצמם על הרצף שבין דתי מסורתי לחילוני. כלומר, יש גם אנשים שעוזבים את החברה החרדית והופכים לדתיים, משתלבים בדרכים רבות גם בישראל היצרנית, אבל אנחנו מדברים על 14% שמתוכם מחציתם, כמו שאמרתי, משתלבים בחברה הישראלית, בחברה החילונית, מסורתית בישראל. מבחינת מספרים, אנחנו מדברים על כ-3,500-4,000 איש בשנה שיוצאים מהחברה החרדית, ועמותת הלל קולטת ומסייעת ליותר מ-30% מהם. ואני מנחש ניחוש מושכל שאלה שיוצאים, חלק גדול מהם משרתים בצבא אם הם בגיל המתאים, ובטח בתעסוקה. בהחלט, והדבר הזה גם התגבר אחרי 7 באוקטובר, אנחנו רואים עלייה משמעותית בשיעור המתגייסים. הדבר תלוי בגיל, מי שיוצא בגיל 30, סביר להניח ששירות צבאי זה פחות, הוא דבר יותר בעייתי עבורו, אם כי ראינו גם כאלה שהתאמצו מאוד כדי להתגייס לפחות למסלול שנקרא שלב ב', שזה מסלול של הכשרה קצרה ואחר כך מילואים, אבל בעיקר בגיל הצעיר אנחנו רואים אחוז גבוה מאוד של מתגייסים ושל מתגייסות, שזו תופעה שמתגברת והולכת בשנים האחרונות. וכשסופרים, כשיש ספירה של כמה חרדים מתגייסים לצבא, האם סופרים את אותם יוצאים בשאלה שאתה מתייחס אליהם? כי בעבר ספרו אותם והסתירו את זה, היום סופרים אותם אבל בנפרד, ולא סופרים אותם כחלק מיעדי הגיוס של החברה החרדית, ואם היו סופרים אותם, צריך לומר, היו עומדים ביעדים יפה. כן, אבל כמובן זו ספירה לא נכונה בכל דבר בעניין. זה לא ראייה נכונה של הדברים. אני מנחש שבטח לקואליציה הנוכחית, לממשלה, אין אינטרס לעזור לכם. אתם מקבלים סיוע מהמדינה? עמותת הלל מתוקצבת על ידי משרד הרווחה בתחומים של דיור ליוצאי חברה חרדית, וגם בתחומים של מרכזים קהילתיים. יפה. לצערי, את הדברים האלה הצלחנו להכניס או לפתח ולקדם בתקופות שבהם הייתה לנו ממשלה בלי חרדים. עד היום היינו במצב שכאשר החרדים נמצאים בממשלה, הם לכל הפחות הם לא פוגעים לפחות בפעילות שיש לנו עם המשרד הרווחה, ולצערי הדבר הזה השתנה השבוע עם פרסומים והודעות שהמשרד הולך לקצץ באופן משמעותי לשנה הבאה את היקף הסיוע שלו במרכזי הקהילה שאנחנו מפעילים ברחבי הארץ. הלל מפעילה מרכזי קהילה בתל אביב, בירושלים, בחיפה ובאר שבע, שהם ממומנים באופן חלקי על ידי המשרד, וקיבלנו הודעה מהמשרד השבוע שבשנה הבאה הוא מתכוון להוריד באופן משמעותי את התקצוב שלו. זה ברור לנו שהחוסר הנכונות להמשיך את הפעילות הזאת קשורה לאווירה בממשלה הנוכחית, ואנחנו עובדים קשה כדי להצליח להקים בכל זאת, כיוון שהמספרים גדלים, ומספר האנשים שמגיעים אלינו גדל באופן דרמטי, ואנחנו קולטים באמת אלפי אנשים ומסייעים להרבה מאוד צעירים שגם עוזרים לעצמם וגם עוזרים לחבר'ה החדשים. המרכז שאנחנו מקימים עכשיו בתל אביב הוא מקום שבו אנשים שהם יוצאי חברה חרדית ותיקים יכולים לתמוך ולעזור בחבר'ה החדשים. זה מקום
נמצא קרוב מאוד להיכל מנורה, במקום מרכזי בתל אביב, במקום שכל חרדי ידע שהמקום הזה קיים, ושאם הוא רוצה להגיע הוא יכול לבוא, להתייעץ ולשאול, וידע שיש לו עתיד, ידע שיש מי שיתמוך בו ויעזור לו, שהוא יחליט לצאת מהחברה החרדית. המטרה היא לעודד יציאה בשאלה, או המטרה היא לתמוך במי שיצא שלא יהיה ברחוב? המטרה היא קודם כל לעזור לכל אדם שיוצא מהחברה החרדית, לא רק שלא יהיה ברחוב, אלא שיצליח בחיים, כי אלה אנשים עם אומץ, אנשים עם כוח, אנשים עם יוזמה, אנשים שמוכנים לשלם מחירים בשביל לקדם את החיים שלהם, ואין שום סיבה שהם לא יצליחו בחיים, הרבה יותר מלא להיות ברחוב, וזו המטרה העיקרית. ומעבר לכך אנחנו גם רוצים לראות שכל אדם חרדי שמקבל שטיפת מוח, שאם הוא רק יעז לנסות לצאת הוא יקשל, ושכל החילונים הם אלימים ומסוממים, ושכולם לא יודע מה יעשו לו, שידע שזה לא נכון, שידע שאם הוא רוצה לצאת הוא יכול להצליח, שידע שיש לו את האפשרות לצאת ולהשלים את פערי ההשכלה, להכיר את החברה החילונית לא רק כפי שהיא מצטיירת בעיתונות החרדית. זה המטרה של המקום הזה שאנחנו מקימים עכשיו בתל אביב. ההתרשמות שלך שמשפחות היום בהכללה החרדיות יותר מקבלות את אלה מבניהן, בנותיהן שיוצאים בשאלה, או שזה עדיין לפעמים מסתיים בנתק מוחלט ושיקול רציני מאוד ליוצאים בשאלה, שהם מאבדים את הקשר עם המשפחה, לא רק עם הקהילה? כל דבר שתמדוד בחברה החרדית ביחס של כמה שנים אחורה להיום, אתה תגלה שיש יותר. יש יותר משפחות שמקבלות, יש יותר משפחות שמנתקות. והסיבה היא מאוד פשוטה, יש הרבה יותר חרדים. 57% מהחברה החרדית הם מתחת לגיל 20. 57%, זאת אומרת כל שנה מספר החרדים שנכנס לגילאים שרלוונטיים אלינו גדל בצורה דרמטית, ולכן יש יותר, כן, יש יותר חרדים מתונים, אבל גם יש יותר חרדים קיצוניים. ויש יותר בחסידות ברלנד המזעזעת, שיש שם אחוזי הפגיעות המיניות שם הם מטורפים, ואנחנו נמצאים עם הרבה מאוד אנשים שמגיעים עם הרבה מאוד קשיים שהגיעו מהעולם הזה, וכן, החברה החרדית גדלה וכל התופעות בה גדלות. זה מה שאנחנו פוגשים ומסייעים ותומכים. אז אולי באמת, כמו שדייקת בתחילת דבריך, צריך להסתכל על שיעור ולא על מספרים אבסולוטיים, כי כמו שאתה אומר, זו חברה שגדלה כל הזמן, צריך להסתכל על שיעור. בסוף בעידן האינטרנט, הטלפונים הניידים, אתה צופה יותר פתיחות ויותר הבנה של המצב לאשורו, או שדווקא זו תקופה של יותר הסתגרות בחברה החרדית? האינטרנט בוודאי משפיע על זה שצעירים חרדים חשופים היו הרבה יותר לאפשרויות שיש להם בחוץ. החברה החרדית מנסה כמובן להילחם בזה, אבל בסופו של דבר החשיפה הזאת מביאה גם לשינוי, וזה דבר נוסף שחשוב להגיד. ככל שיש הזדמנות טובה יותר לאנשים שיוצאים מהחברה החרדית, וככל שהחרדים רואים את זה, הם גם מציעים יותר בפנים. התנועה של היציאה בשאלה והתמיכה שלנו באנשים שיוצאים בשאלה היא לא רק משפיעה עליהם, היא גם משפיעה על זה שהרבנים כדי למנוע את היציאה מאפשרים יותר. המכללות החרדיות לא היו קמות אם אנשים לא היו רוצים לצאת. כן. בעצם כל התנועה של לאפשר לאנשים יותר השכלה בתוך החברה החרדית היא תגובה ליציאה בשאלה. ולכן התמיכה ביוצאים בשאלה היא לא רק עוזרת לאנשים שיוצאים, היא גם משנה, היא מפעילה את כל החברה החרדית כדי להיות יותר פתוחה ולאפשר יותר השכלה לאנשים שנמצאים בפנים. יאיר רגב האס, מנכ"ל עמותת הלל. מילה לסיום, אנחנו עכשיו בקמפיין מימון המונים, בבקשה תיכנסו לאינטרנט, כתבו עמותת הלל עזרו לנו להקים את המרכז החדש בתל אביב. תודה רבה יאיר רגב האס, מנכ"ל הלל, תודה רבה. תודה רבה.